שלום, אני אליב שפירא, מעצב תכשיטים והבעלים של בית הספר לצורפות. בתל אביב, בית ספר מאוד מאוד מקצועי לכל הרמות של הצורפות. היום אני אדבר איתכם לגבי עיגול של טבעת. אחרי ששמתי טבעת בתוך החומצה, החמתי אותה, שמתי בתוך החומצה, מה אני עושה איתה ואיך אני מאגר אותה. אז בואו תתקרבו בבקשה. בואו תראו פה מקודם, החמתי טבעת, עיגלנו אותה כמו שצריך, ופה יש לנו בינתיים את ההלחמה. מה שאני עושה, דבר ראשון, משין את הטבעת על גבי השולחן. בעזרת פציעה גדולה, אני בא דבר ראשון וקוצר. המטרה שלי למעשה לרשר את המשטח. אם תסתכלו פה, תנועות ארוכות, אני עובד עם הפציעה, תנועות ארוכות. בצורה הזאת תראו, המשטח הוא די ישר. פה יש לי עוד חריץ קטן, אני אהפוך מצד שני. ועוד הפעם עם הפציעה ישרה, תנועות ארוכות. בצורה הזאת אתם רואים הטבעת חלקה ונקייה. שלב הבא בתור, אני לוקח סדן טבעות. לוקח סדן טבעות, מכניס את הטבעת על הסדן. הדרך שבה אני עובד היא בצורה כזאת. אני מניח את הסדן על הגוף שלי בצורה הזאת. בא עם פטיש גומי, ובעזרת הפטיש גומי אני דופק על הטבעת. דופק, דופק, דופק. מזה הכל האצבעות שלא נדפוק אותן. צד אחד, בגלל שהסדן הוא קוני, אני לוקח את הבת, מעביר לצד שני, דופק, דופק, דופק. בסופו של דבר אנחנו לוקח את הפטיש ולבוא בצורה הזאת, להכניס את הטבעת עוד יותר בפנים, לבוא לצד שני, להכניס את הטבעת בצורה הזאת. יש לי טבעת עגולה יפה, מה שנשאר לי זה רק עכשיו לעשות לזה ליטוש, גימור, הברקה, ואז תהיה לי טבעת כמו שצריך. אז זה היה הטיפ שלנו לגבי טבעת ואיך מעגלים אותה. אז עוד הפעם, אני יניב שפירא, ואם אתם צריכים את העזרה שלנו, ידע מקצועי בצורפות, אנחנו כאן בשבילכם, וזה בתל אביב. אז זה קרוב מאוד, ו-most welcome.